אז מה קורה חברים? כאן והיום אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף של ברול סטארס. כן, אז אני אקח את המתנה הימית. כן, כל הפעם עוד מעט אני זוכה. כן, לאן נעלמתי? התשובה לאן נעלמתי היא פשוט קלילה. לאן נעלמתי? זה פשוט, אני נעלמתי להפסקה. כן, עשיתי הפסקה לקצת זמן, נשארו לי רק עוד. ואני אשחק בקריים. אוקיי, יצאתי להפסקה בשביל לחשוב על נושאים לסרטונים. יאללה, להתחיל לבחור, להתחיל. מה טוב לכדור חול? ניטה. לבחור ניטה. כן. לא, קדימה, מתחילים. טטטטטטנג. לאט מתחילים. קדימה. בום. רווח, סביר מכל. הייתי מסוגל, לא רק שאני מסוגל. קדימה, רק לזמן את דובי וזה הסוף שלו. קדימה, להתקיף. אני למה לא? כדור. סיימון. לא מאוד. ודי. דובי. יופי. ידעו. איזה גול כפול. זה היה גול כפול. דובי. דובי לא. עדיין לא. אני רגע נכריע אבל לא ידעתי לתמוך. ארוחת זמן. כמה שניות אוקיי, ככה סתם נדיר. אוקיי, זה ממש אוקיי. נקודות, אבל קצת חסר לי קצת כסף. יש לי מספיק בעצם בשביל גאדג'ט. בוא אני. I'm only here for the trophies.
אוקיי. תגידו לי במה לבחור. ואני אבחר את זה בסרטון הבא. אוקיי. אז אני אעשה עוד משחק אקראי. יש כדור ברולר עוד פעם. אוקיי. יאללה, לא יכול לצאת קרב מכריע. אני אקח בכוונה את הדמות הגרועה הזאתי, פוקו. הוא גרוע, נכון? נכון, פוקו הוא דמות סופר גרועה. יאללה. לא רק אני חושב את שאר הדמויות. כמו שמורים, אוי. אהבתי כמה תקופה. אני לא שדרגתי אותו. קצת שקיבלתי אותו. אוקיי. אני גם יודע איך לרפות את עצמי פה. להפסיק שרוב אנשים לא מורטיס. מורטיס תחתיף מכות. לא, קדימה. תחסום אותם. עכשיו. סתם השתמשתי באונטיגן. אני יודע איך לרפות את עצמי מורטיס. ואני עוד מעט אראה לכם את הטריק הזה. אוקיי, קדימה, קדימה, קדימה. נו. מה אני עושה? יאללה, עוד משחק אחד לסגירת הסרטון. אוקיי. נשאר לי עוד שבקופתי. כמה זמן? זה עדיין ממשיך. אני אמשיך. אז הייתי צריך להתחיל מההתחלה את המשחק. אז בואו נסיים את זה באתגר ברול סטאר שאתם יודעים מה זה. אני רוצה לעשות קרב מכריע. נסיים הכל קרב מכריע. נו, קדימה. טו. המשחק הזה חותם. כן. קדימה, אני הולך עוד קצת. נו. קדימה. אבוי, הקטנים כאלה. מה זה הקטנים האלה? אבוי, מורטיס. קרב מכריע כבר המכריע. סל רוזה, אסור שרוזה תקרה. הוא בורח. אוקיי, אני הולך על פוקו. יופי, ניצחתי בלי בכלל. אוקיי, אז זה היה הסרטון היום. אם נהנתם אני אשמח שתשימו לי לייק ענק. ובבקשה תרשמו לערוץ. אני אחרי הרבה זמן שעשיתי הפסקה. אני הייתי דביר, ויאללה. רגע, אני אראה לכם את הדמות. הנה קול, ניטה, שלי, ברלי, אל פרימו, ברוק, תקראו בעצמכם, ג'סי, רוזה, פוקו,
דריל, ביט 8 או 8 ביט, טיק, אמזי, ג'קי, פני, מייזי, גריף, בי ומייקו. אוקיי, אז אני הייתי דביר, ויאללה, ביי.